ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. לכבוד הגברת היקרה ירדנה ארבל בת סוזט, שלשם כך התכנסנו לכבודה היום, שזה יום שהוא קדוש מאוד, יום שהוא מלא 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 מכל טוב, גם הדברי תורה בעזרת השם. הרב שלי ככה הוא לימד אותי פעם שאם יש הפרעות בשיעור זה הולך להיות שיעור טוב. אז ככה, אז אין בעיה בכלל, תרגיש שבנוח, גם עם הילדים, גם עם הכול, רק אם אפשר לשמור על השקט אני אשמח מאוד. ובעזרת השם, כן, כן, אני יודע, גם לנו יש תינוקות, אז אני יודע בדיוק איך זה, זה בסדר גמור. כמו שכבר אמרתי, התכנסנו היום לכאן לכבוד הגברת היקרה ירדנה שלנו, כדי לחגוג לה סעודת הודיה, סעודה שאנחנו מודים לשם יתברך שבימים כאלה קשים, אפשר להגיד, לעם ישראל, אז הוא עושה איתנו ומראה לנו את הטוב שבו ומשיב לנו באמת מאפר, כמו שהתורה ככה אומרת, ממתי שכמעט ואין ישועה, ואתה רואה כבר כמעט את הסוף. הקדוש ברוך הוא אומרת הגמרא במסכת ברכות בירושלמי, שככה גם תראה הגאולה של ישראל, שמהחושך הכי גדול, שזה נקרא עלות השחר, שמהחושך הכי גדול יבקע, מה? השחר יבקע, שככה תהיה גם הגאולה של ישראל, שבתוך החושך הכי גדול פתאום מה נראה? את הגאולה. וככה גם היה פה, שהיא, ככה אמרו לי בני המשפחה, שהיא אישה נערצת על כל ילדיה, על כל נכדיה, אישה אדיבה מאוד, אישה עם טוב לב ענק, שעברה חיים באמת שהם לא פשוטים, גידלה 8 ילדים לתפארת, כולם אחד אחד, ככה אמרו לי. ובשנים האחרונות, ב10 שנים האחרונות, עברה ניסיונות לא פשוטים בכלל, עם מחלת ריאות מאוד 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 קשה, שהשתבח שמולד. אנחנו פה כדי להודות לשם יתברך שהציל אותה, וככה אנחנו באמת לא זוכים לראות את הדברים האלה כל יום. תביאו לה מים, תביאו לה מים, אני רואה שהיא מתרגשת, תביאו לה מים, תביאו לה מים. ולאחר שיקום ארוך היא נמצאת פה איתנו, ומגיע לה, אני חושב, מחיאות כפיים על זה שהיא פה איתנו. שאני ככה אומר לכם, אבותיי, באמת שבזמן האחרון, בערך בכמה שנים האחרונות, ובמיוחד בתקופה האחרונה, אני מוזמן ללהבדיל אלף אלפי הבדלות, ללא מעט אזכרות, לשבעות, והשתבח שמולד שאני מוזמן לסעודת הודיה. זה בשבילנו זכות מאוד גדולה להיות פה היום ולחגוג איתכם את המעמד הזה, ואני מודה לכם מאוד מאוד שככה הזמנתם אותנו, ונותר לנו רק לבוא ולברך אתכם בבריאות איתנה, ברפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ושתזכו רק לנחת מכל הנכדים, מכל הילדים, ובאמת עשיתם את מה שהשם יתברך הכי אוהב, עשיתם שיעור תורה, עשיתם סעודה, שכל הברכות פה זה יהיה לרפואתה ולהצלחתה, ובאמת באמת שכל הכבוד לילדים שחשבו על זה, וכל הכבוד לכל מי שטרח ותרם ונתן מעצמו לאירוע הזה. זה לא מובן מאליו, אני אומר לכם אבותיי, לא בתקופה הזאת לפחות. והיום אמרתי ככה שבעזרת השם אני רוצה גם, אני אשאל את הקהל הקדוש גם איזו שאלה שממנה אנחנו מתחילים את השיעור. אני אמרתי את זה מקודם, שהגאולה של עם ישראל היא מתחילה בדיוק כמו עלות השחר, שאביד המלך עליו השלום הוא מלך של ישראל, הוא אמר בתהילים למנצח על איילת השחר. מה זה למנצח על איילת השחר? שחושך גדול, והוא צועק במזמור הזה, אלי אלי למה עזבתני, רחוק מישועתי, אבא למה אתה עוזב אותי, ריבונו של עולם, בחושך הזה.
למה? אני רוצה לשאול את הקהל הקדוש. אנחנו פה נמצאים בימים לא פשוטים. בימים שאנחנו רואים, אני לא יודע אם מישהו פה בכלל זוכר שלפני כמה ימים זרקו לנו פה מסות של טילים. אני לא זוכר. אנחנו הולכים, לא על אף אחד מעם ישראל, מאסון לאסון, מטרגדיה לטרגדיה, מדברים איומים, ממראות שאנחנו לא נשכח אותם עוד הרבה שנים. מאימא בהיריון ושתי בנותיה שלא חוזרות הביתה. מחיילים שיורדים מאוטובוס ויורים להם בפנים. מאנשים שהולכים לשיעור תורה, השם ירחם, לא חוזרים. ודוד המלך צועק, שואג, דבריי שאגתי, אומר, אלי אלי, למה, למה, זפתני רבה, למה? ואני רוצה לשאול דקה על הקדוש הזה פה. למה יש גזירות קשות על עם ישראל, אתם יודעים? יש לנו הרי תורה בישראל, התורה אומרת לנו את זה, למה? אבל לפני שאני אגיד, למה, למה הקדוש ברוך הוא זועק עלינו, השם ירחם, דברים קשים מאוד. ואומרת התורה שלנו, אבא, דוד המלך אומר, אבא, אל תעזוב אותנו. אבי, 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 למה עזבתני? אל תעזוב אותנו. ואומר הקדוש ברוך הוא, בגמרא הקדושה, במסכת שבת, דע לך, באבון נבלות פה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות, ובחורי שונאי ישראל מתים יתומים, ואלמנות צועקים ואינם נהנים. אומרת הגמרא, דע לך, יש גזרות שמתחדשות על עם ישראל יום יום. יום יום, חס ושלום, לא על אף אחד אתה רואה דבר חדש. הגמרא מדקדקת במילים. יום יום אתה רואה דברים שמתחדשים. דברים שלא היו. בריכה נפתחת, בן אדם נופל בפנים, נעלם. זה גזרות שמתחדשות עלינו. בחורי ישראל, אומרת הגמרא, מה זה בחורי ישראל? זה החיילים שלנו שעומדים על הגבולות. בחורי ישראל מתים בגבולות, השם ירחם. ולמה, אומרת הגמרא? באבון נבלות הפה. שבן אדם לא שומר על הפה שלו. שאישה לא שומרת על הפה שלה. דאילך, יתומים ואלמנות זועקים ואינם נהנים. אנחנו פה היום באנו להתחזק בדבר אחד, רבותיי, תדעו לכם. השם יתברך, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, שארבעה דברים מקרים גזר דינו של אדם. תשובה, צדקה, צעקה, זה תפילה, ושינוי השם. אנחנו לא יודעים איזה זכות השתבך שמולד. עמדה פה לירדן היקרה שהתבטל מעלה הגזרה הזאת. אומרת הגמרא, ולמה זה? כי טובה היא. מה זה כי טובה היא? כי העולם עדיין צריך אותה. כי טובה היא, כי טובה היא לעולם. השם ירחם, זה אומר חד ושלום, מי שלא טוב לעולם, השם לוקח אותו. ואומר למה? באבון יבלו את הפה. אתם יודעים כמה אתה מדבר עם אנשים? אתם אומרים, תגיד, למה אתה מדבר עליו לשון הרע? אבל רבנו זה אמת. אמת זה לשון הרע. אמת זה לשון הרע, זה לא שקר. שקר זה הוצאת שם רע. זה עבירה יותר גרועה מלשון הרע, אומרת הגמרא. כי על שם רע, אמרת על משהו, על מישהו לא נכון משהו, אומרת הגמרא, יום הכיפורים מגיע, אתה לא חייב לסלוח לו. כי זה הוצאת שם רע. אמרת עליו משהו שהוא לא נכון בעולם. אבל לשון הרע זה אמת. לשון הרע זה אמת, זה לא שקר. אבל רבנו, זה אמת, אני חייב להגיד. ומי שמך להגיד את האמת? אתה מדבר עם אנשים, אתה אומר להם, תשתוק, אל תדבר. אומרת הגמרא בשבת, ככלבה, מה זה ככלבה? ככמו כלב שהוא אני, ככה יעשה האדם שמדבר עליו לשון, ככה הקדוש ברוך הוא יעשה למי שמדבר לשון הרע. עניות באה עליו, לא באה עליו, רודפת אותו. רבן גמליאל, אומרת המשנה, נשיא ישראל, רבותיי, נשיא ישראל,
אומר, כל חיי גודלתי, גדלתי, גודלתי, יש שם שתי נוסחאות, בין החכמים. כל החיים הייתי דר בין החכמים, בין כל הרבנים. לא מצאתי לגוף טוב, אלא מה? השתיקה. זה מה שלמדתי מהם. לא גמרא, לא משנה, לא זוהר, לא קבלה, לא תורה, כלום. מה מצאתי? מצאתי שהגוף טוב, מה? תשתוק. אל תדבר שלא צריך. מי ביקש ממך להגיד את זה? מי אמר לך לכתוב את זה? מי שמך לכתוב את זה? אתם יודעים מה? לא צריך לרצוח מישהו. לא צריך היום ללכת אליו עם כלי כמו בשפת הרחוב. לא עם כלי. אתה מעלה עליו איזה פוסט, משהו, וזהו, אתה גמרת אותו. אתה רצחת אותו. לא צריך יותר מזה. ואומרת התורה, עדיף היית יורה בו. כי כל המלבין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. עדיף היית הורג אותו. במקום לדבר עליו, במקום להוציא עליו איזה פוסט. לפני שנתיים, בבת ים, בחור, בעל מסעדה, בחור מותק של, מותק של אדם, מותק. ישב אצלו איזה מישהו, אבותיי, אתם לא תאמינו, ישב אצלו איזה מישהו, ראה עכבר עובר במטבח, ככה טיק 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 רץ. איפה הבעל הבית? אומר לה, המלצרית מסכנה, היא נבלה. איפה הבעל הבית? הנה הוא פה, אני אקרא לו. תגיד לי, מה זה עובר פה? מה זה הדבר הזה? מה? ראיתי פה את מיקי. אמר לו, איזה מיקי? אמר לו, ראיתי פה את מיקי, מה עוז עכשיו רץ פה? מה זה, יש לכם פה עכברים במטבח? אמר לו, מחילה, אני לא ראיתי שום דבר. הנה, תראה, יש לי פה עוסק מורשה, יש לי את כל התעודות של משרד הבריאות, הכל בסדר. לא, אתה, אסור לך לעבוד. אתה, יש פה, אתה, אמר לו, עזוב, ארוחה עליי, הכל בסדר, אתה והמשפחה, אתה הכל עליי, הכל בסדר. לא רוצה! צילם לו את המקום, העלה לקבוצה של בת ים, נגמרה העבודה, אנשים לא באו אליו יותר, נגמר הסיפור, סגר את המקום והתאבד. אבא לארבע ילדים התאבד. למה? כי איזה אחד רצה להגיד את האמת שלו. לא, אני לא אבטר לו. זה רוצח, לא רק אותו הוא רצח, הוא גם רצח את כל המשפחה שלו. למה? כי באבון נבלו את הפה. גזרות מתחדשות. יתומים לא נהנים בזעקות, בתפילות. הפה הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו למה? לברכות, לתפילות אליו. אומר המדרש, אוג מלך הבשן, היה מצר לעם ישראל בעבר. היה פליט שמו. אחרי זה הוא נלחם במשה רבנו. אבל פליט זה אברהם אבינו. ומשה רבנו זה אחרי 1,000 שנה. אומר המדרש, אוג מלך הבשן חי 1,000 שנה. למה הוא חי 1,000 שנה? כי הוא היה מפרגן לאנשים. הוא היה אומר רק מילים טובות. הוא לא היה אומר אף פעם מילה רעה למישהו. גם שהיה מגיע לו. היה אומר רק מילים טובות. מעריכים לו ימיו ושנותם. מעריכים לו. ואומר את הגמרא, אומר ספר תהילים, דוד המלך אומר, שיני רשעים שיברת. אומר את הגמרא, אל תקראי שיני, אלא שני. שזה מי? דואג האדומי והחיתופל. דואג האדומי זה היה תלמיד חכם גדול. ידע את כל התורה כולה. היה אומר 300 הלכות על מגדל פורח באוויר. מה זה מגדל פורח באוויר? איזה הלכה זאת? אומר הארי הקדוש, ידע גלגולי נשמות. זה מגדל פורח באוויר. דואג האדומי. ואומר דוד המלך, אנשי ריב ומדון, לא יחצו ימיהם. בגלל שהוא היה בעל מחלוקת, היה לו פה גדול, הוא נפטר באמצע החיים שלו. אבל הוא תלמיד חכם, אבל יש לו מלא תורה. אבל הוא עצום, הוא ענק, הוא יודע את הכל בעל פה.
ככה אומרת הגמרא. דואג האדומי, ולמה שמו דואג? כי הקדוש ברוך הוא דאג שהוא לא יצא לתרבות רעה. כי שמו היה דואג. והוא היה תלמיד חכם עצום. והקדוש ברוך הוא לקח אותו בגיל 35. למה? כי אנשי ריב ומדון לא יחצו ימיהם. מת בחצי. ימי שנותיך בהם 70 שנה. ואם בגבורות ואתה גיבור, 80. אומרת התורה, אנשי ריב ומדון, לא מה, לא יחצו ימיהם. רבותיי, התחלנו את השיעור הזה עם מי? אומרת התורה, דוד המלך היה נרדף שבנרדפים. 28 שנה של איסורי מוות, הקדוש ברוך הוא מייסר אותו. הוא כותב מזמור בתהילים, מזמור שאני למדתי אותו, לא רק שקראתי אותו, גם שלמדתי אותו התרגשתי. ואני רוצה שנלמד אותו היום ביחד. אומר דוד המלך, למנצח על השמינית, מזמור לדוד, הושיע אדוני כי גמר חסיד. מי זה החסיד? זה דוד המלך. די, אבא, נגמרו לי החיים. למה? כי פסו אמונים מבני אדם. אין אמונים בבני אדם יותר. ככה דוד המלך אומר לפני, אתם יודעים, לפני כמה שנים, 2000 שנה. כי פסו אמונים בבני אדם. אתה לא יודע מה קורה לו בלב היום, שהוא מדבר איתך. שהוא אומר לך, אחי, אני אוהב אותך, אתה לא יודע אם הוא באמת אוהב אותך. שהוא אומר לך, אחי, אני איתך, אתה כותב לו איזה משהו בוואטסאפ, אתה לא יודע אם הוא מצלם את המסך, אם הוא מעביר למישהו אחר, אתה לא יודע. דוד המלך אומר, שב ידברו איש את רעהו, שב ידברו איש את רעהו. שפת חלקות בלב הלב ידברו. אתה עומד מולי, אתה אומר לי שאתה אוהב אותי, אבל אני לא יודע אם אתה באמת אוהב אותי. שב בלב ידברו, שפתי חלקות. היום יש הרבה אנשים שנונים. יש להם פה משונן חד כמו סכין. אתה לא יודע אם הוא באמת, אתה לא יודע מה. למה? כי פסו אמונים בבני אדם. היום אני שומע על בן. שמה עושה לאבא שלו? שמלשין עליו למס הכנסה. כי הוא לא העלה לו את המשכורת. כי פסו אמונים בבני אדם. אם בילדים לא נפתח, מה? אם השם לא ישמור בית, מה עוד נשאר? שב ידבר איש את רעהו. ואומר דוד המלך, יחרט השם כל שפתי חלקות. הוא מתפלל לשם יתברך שכל מי שיש לו שפתיים חלקות, אבא תחריט אותו. אין לו מקום בעולם הזה. יחרט השם כל שפתי חלקות. שמה? לשון מדברות גדולות. אשר אמרו ללשוננו נגביר. שפתנו איתנו, מי אדון לנו? אתה אומר לבן אדם, תגיד לי, למה אתה מדבר ככה הרבה? למה אתה מדבר ככה לשון הרע? זה לא יפה. אתה יודע מה הוא אומר לך? מי אדון לנו? מי אתה שתגיד לי את זה? מי אתה שתגיד לי איך לדבר? מי אתה? מה אתה? אז יש לך כיפה, אז מה? אתה חושב, אתה יותר טוב ממני? אומר לך, מי אדון לנו? שפתנו נגביר. ככה אומר דוד המלך. מסעד עניים, מענקת אביונים. אתה עם הפה שלך עשית אנשים עניים. אתה עם הפה שלך עשית אנשים אביונים. ככה דוד המלך אומר. אתם יודעים, לפני 3 חודשים אני קונה בסופר ברקת, בראשון לציון. אני קונה שמה כל שבוע. יום אחד אני עומד בקופה, ככה, אני אומר לכם, לאור יום, לאור יום, נכנס איזה בן אדם, סליחה, למה המכונה שלה מקבלת פחיות פה לא עובדת? אז הקופאי אומר לו, רגע, אני אקרא שנייה למנהל. לא, לא, אתה תגיד לי למה היא לא עובדת. הוא לא, אז שנייה, רגע, אני אקרא למנהל, ושנייה אנחנו נסדר את זה. אומר לו, עכשיו אתה תסדר לי את זה, עכשיו. אמר לו,
רגע, שנייה, אני לא יודע איך מסדרים את זה. אוקיי, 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 אין בעיה, אוקיי. מוציא את נשק יום הדין. מוציא את הטלפון, ולוחץ על רקורד, לוחץ על פליי, לוחץ על לייב, פייסבוק, נגמר הסיפור של הבן אדם. כן, כן, רבותיי, תראו, אני נמצא פה היום, תראו איזה כמה פחיות יש לי, אני נותן אותם לאנשים עניים, תראו, תראו. ככה מול העיניים שלי. וזה הבן אדם הזה, אתם רואים אותו? כן, הוא לא רוצה לפתור. אולי, אדוני, זה לא שאני לא רוצה, אתה עכשיו אמרת לי שאתה לא רוצה, אל תגיד סתם. כל זה בשידור חי. אתה אוסף לעניים אתה? אתה אוסף לאנשים אביונים? בגללך אנשים עניים! בגללך אנשים אביונים! בגלל הבחור הזה שלבנת אותו! אומר דוד המלך בתהילים, קירום זולות לבני אדם! בסוף המזמור. מה זה קירום זולות לבני אדם? קירום מלשון מה? לובן? זולות זלזלת במה? בבני אדם? עשית אותם לבנים? ייבשת את הבן אדם! ומקודם כתוב, מענקת עניים, מאביונים שאתה עשית. אתה רואה שני יהודים, יהודים, אחים שלך, רבים ברחוב, מכות, על חנייה. מה אנשים עושים? מוצאים את הטלפון מצלמים. תגיד לי, מה אתה סתום? תפריד! מה אתה עושה? מחלוקת? מה אתה עושה? ידונו אותך על זה שצילמת. למה לא הפרעת בין האחים שלך? שראית שזה קורה? עוד הרב, אני אגיד לך למה הוא לא יתערב. למה? הוא יכול גם להידקר, הוא יכול גם שיקרה לו משהו, אז הוא מעדיף להתרחק. אבל לצלם? בסדר, לצלם זה לא להתקרב ולהידקר. לצלם? אתה מצלם בשביל רייטינג! בשביל לייקים, לא בשביל לתעד את האירוע למשטרה, גברת ירדנה. אתה לא מתעד את זה למשטרה, אתה מתעד את זה כדי שיהיה לך קצת רייטינג שיעקבו אחרי בטיק טוק. זה מה שאתה רוצה. להיות ראשון שמוכר את זה לוויינט. זה מה שאתה רוצה. זה מה שנהיה בדור שלנו. זה עם ישראל הקדוש. חוץ מכבודו, זה עם ישראל. אתם יודעים מתי זה התחיל? אומרת התורה, זה התחיל לפני 3,000 שנה כבר. משה רבנו יוצא מהארמון, רואה שני מה? שני עברים, עברים, העם העברי, שניהם רבים. אומר, תגיד לי, למה אתה מכה את אח שלך? למה אתה כרעך? אומר לו אבירן ודותן, אומרים לו, מי שמך לשר ושופט עלינו? אתה אומר לי, למה אני הורג את אחי? על האורגני אתה אומר, אתה רק את המצרי עכשיו, אתה אומר לי. בואו תקשיבו מה רש"י הקדוש כותב. אומר משה רבנו, ויאמר אכן נודע הדבר. אומר משה רבנו, נודע לי הדבר הזה. מה נודע לי הדבר אכן נודע הדבר? אומר משה רבנו, 20 שנה אני מסתובב בארמון של פרעה ואני אומר לעצמי, למה עם ישראל נענש? בכזאתי מכה קשה, זורקים ילדים ליאור. מכות של מצרים, אין מים, הופכים ל... מה זה המכות האלה? מעבידים אותם בפרך, למה? אומר משה רבנו, עכשיו אני יודע למה, שאני רואה שהם ראויים לכך, שיענישו אותם, שמה? שהיו מלשינים זה על זה. הלכו לרב קניבסקי זצ"ל, לפני כמה שנים זוג. רבנו, איפה נקנה בית? איפה בבני ברק? אמר לחתן, לבעל, איפה שיש הכי הרבה מה? הכי הרבה בתים. מה זה הכי הרבה בתים? איפה שיש הכי הרבה מרפסות יוצאות. איפה שאתה רואה בית עם הכי הרבה מרפסות, שם תקנה את הבית. אמר לו, למה?
אמר לו, דע לך, במקום הזה, אם ראית ששם יוצאים הרבה מרפסות, זה אומר שהשכנים שם טובים. אף אחד לא ישין על אף אחד שם אף פעם. שם תלך לגור. למה? מה יפה לו לאדם אומר את המשנה? שכן טוב. שכן טוב. זה הדבר הכי טוב שיש. שכן קרוב? מה? מאח רחוק. למה השכן הקרוב לפעמים יותר טוב? הוא יעזור לך. הוא לא ילשין עליך. הוא ייתן לך. אני זוכר את עצמי בתור ילד. איך היה פעם נראית שכנות טובה? שכן מגיע ישר לבלוק החדש, כל השכנים באים, זאתי מגיעה עם עוגת תירס, זאתי מגיעה עם אבטיח, שלום, ברוך הבא, נכון גברת? באנו שלום, ברוך הבא, מה שלומכם? היום? דופקים לו בדלת, שלום, אתם השכנים, כן? ועד בית זה 500 שקל, שתדעו, ויש לכם כלב? כן, שלא יהיה לכם כלב, כי עצרו בעניין הזה כלבים. מה, אבל רק סיטי 10 שנים, לא מעניין אותנו. תוציאו אותו מפה, אם לא אנחנו נדאג שיוציאו אתכם. אתם שואלים את עצמכם, אומרת התורה, למה באים חד ושלום על עם ישראל? גזרות מתחדשות כל הזמן? למה? בגלל הדבר הזה. בגלל אבו נבלו את הפה. בגלל הדבר הזה הנתאב. אנשים לא רואים בעיניים היום כבר. הוא אומר לך, זה מצווה לדבר עליו לשון הרע. הוא רשע. אתה יכול, אתה אדון הכל אתה, אני רואה, אה? אתה יודע כבר מי רשע, מי לא, מי בסתר, מי בגלוי. אתה הכל. תדעו לכם, יש הרבה אנשים משתבח שמו. באמת. בכל המגזרים אני מדבר. יש הרבה אנשים יודעים הלכות שבת מא' עטף. ברוך השם. יודעים איסור ויתר, הרבה אנשים, גם בחוגים אחר, בהכל, יודעים הכל. אבל לצערי הרב אני אומר לכם את זה, יש נושא מאוד מוזנח ביהדות, שזה נקרא הלכות לשון הרע. הוא לומד את כל ההלכות. אבל הלכות לשון הרע צריך ללמוד גם אנשים שמה? שהם גם לפעמים גם לא שומרי תורה מצוות הכי חזק שיש. אתם יודעים למה? אני אגיד לכם. יש פה מישהו שלא הלך אף פעם לרשבי? יש פה מישהו כזה שאף פעם לא היה במירון? אני לא מאמין שיש דבר כזה. 2 מיליון אנשים כל שנה מכל העולם עולים לקבר הזה באופן קבוע. קבוע. בואו תקשיבו מה רבי שמעון בר יוחאי אומר. תקשיבו רבותיי. אמר רבי שמעון, ועל כולה מחל קודשא בריחו. על הכל מחל הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון אומר את זה. זה שאנחנו הולכים אליו, מתפללים אליו, ונשקים לו את הקבר, רשבי תמליץ עליי, רשבי, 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 רשבי. בואו תקשיבו. על הכל מחל קודשא בריחו, בר מין לישנא בישא. אומר הקדוש ברוך הוא, ועל הכל מוחל השם יתברך, חוץ מעל מה? לישנא בישא, לשון הרע. למה? כי בן אדם מדבר על מישהו, והוא חושב שמה הוא לא עושה? כלום. רק דיברתי עליו. לא עשיתי שום דבר. לא אמרתי כלום. אין בזה מעשה. זה לא כמו שעשית משהו. רק דיברת. ואומר שלמה המלך, כל עמל האדם לפיו. כל העמל שלך שעמלת כל החיים, הכל יכול ללכת בגלל מה? בגלל הפה שלך. מכירים הרב שטיינמן זצ"ל? הרב זילברשטיין, פה מבני ברק, שיבדל לחיים ארוכים וטובים, הוא כתב ספר, קוראים לו אחת שאלתי. הוא מביא שם שאלה. בואו תקשיבו לשאלה. שמעון וראובן, שני חברים, 8-10 שנים רבו ביניהם. שמעון באופן קבוע היה מדבר על ראובן, לשון הרע. ראובן לא היה אומר כלום. מחריש. מדבר עליי שידבר, מדבר עליי שידבר, מדבר עליי שידבר. 10 שנים. יום אחד, שמעון היה באיזה שיעור תורה, כזה, שמע מה זה האבון היום והנורא הזה של הלשון הרע, שבלי לשים לב אנשים ככה מתחלקים בו, בלי לשים לב.
ושמע שכל המצוות שהוא עמל עליהם כל החיים, הכל עובר למי? לראובן. למה? יש ספר נקרא חובות הלבבות, כולם מכירים אותו. נכתב לפני 1,000 שנה, של רבנו בחיי. יש שם שער, נקרא שער הקנייה, זה בפרק ז' זה מופיע. שהאדם עתיד אחרי 120 שנה לעלות לשמיים ולראות מצוות שהוא לא עשה. הכניס ספר תורה, הניח 4 זוגות תפילין, הכניס 4 קלות לחתונה, אבל השם, אני לא עשיתי את זה, נכון. אבל מי שדיבר עליך לשון הרע, עשה את זה. וכל המצוות שלו עברו אליך. ככה כותב, מי רבנו בחיי. שמעון הזדעזע. אמר, מה, כל המצוות שלי עברו לראובן? אני הולך לבקש ממנו מחילה. הלך לראובן, ביקש ממנו. אמר לו, אני מוכן למחול לך, בלב שלם. אבל כל המצוות שלך נשארות אצלי. אני יודע שאתה עושה סוכה בהידור, אתה קונה לולה ותרוג בהידור. אני רוצה את זה! מה, זה שלי! אני שנים לא עניתי לך. אמר לו, בוא נלך לדין תורה. אמר לו, אצל מי? אצל גדול הדור, הרב שטיינמן. הלכו לרב שטיינמן. הרב שטיינמן אמר להם, המחילה מותנית בזה שכל המצוות חוזרות אליו. אתם חושבים שזה צחוק? זה מופיע בשו"ת הרשב"א. שאפשר לעשות כזה דבר. השם ירחם. כל החיים עבדת על מצוות ומה? בשביל מה באת לפה לעולם? בשביל מה? חוץ מכבודכם, בשביל לאכול? זה עוד מעט הולך איפה? מה, איפה? איפה כל זה הולך עוד מעט? אתם יודעים. לא, בשביל מה באנו לפה? בשביל תורה או מצוות? הכל ילך לי? אמר לו, אבל תמחה לי, בבקשה. אמר לו, אני משאיר את זה למצוות. אם הרב אומר, אני מוכל. אמר לו הרב שטיינמן, לראובן, כדאי לך למחול או לשמעון. אמר לו, למה? אמר לו, תדע לך שאצל הקדוש ברוך הוא, מעלת השלום היא יותר גדולה מכל המצוות, שמי? שראובן יקיים בכל החיים, ושמעון ביחד. כמה בן אדם צריך לחתור לשלום? לרדוף! סור מהמחלוקת, המחלוקת נביאה עליך זדון, המחלוקת נביאה עליך דברים לא טובים. הלשון הזאת, למה היא נקראת לשון? כי היא לשה, היא לשה, לשה. עכשיו היה בין המצרים, אתם יודעים מה הייתה השאלה הכי נפוצה שהתקשרו אלינו? הרב, מותר לאכול בשר השבוע או אסור? מותר לאכול עוף, כן, זה שבוע שלא חל בו, מה עושים, כן עושים? הכי נפוצה, זו השאלה שהכי הרבה שאלו אותנו. אתם יודעים מה עניתי כבר לאנשים? אני מקווה שהשבוע הזה לא תאכלו בשר, אבל גם בשר של בני אדם אל תאכלו. שזה המטרה של השבוע הזה! לא, שמה? נחרב בית המקדש על מה? על שנאת חינם, לא על זה שלא אכלו בשר! אל תאכל אף בן אדם, זה יותר טוב מהכל. אתה מקפיד בבדץ, אשריך, אתה מקפיד בהכל, הכל. אבל אנשים, אנשים אל תאכל. וזה מי שאמר לי, אני לא קניבלית, אבל אני יודע שאני לשעת לא קניבלית. אני יודע. אבותיי, אני אומר לכם, בשביל שחלילה לא יתחדשו גזרות על עם ישראל, חס ושלום, בשביל להרבות עוד סעודות הודיה כמו אלה, בשביל להחיות את העם הזה, תשתמשו בפה הזה לטוב, לברכות, לפרגון, לבן אדם לחברו, לבן איש לאשתו. תשתמשו בזה לטוב. תחשבן כל מילה שאתה הולך להוציא מהפה. כי מילה שיצאה מפיך אינך אדון לה יותר. היא כבר לא שלך, היא כבר של כולם. אתם יודעים כמה משפחות נהרסות? הקלה זרקה איזה מילה לחמה, 20 שנה הן לא מדברות. לא רואים את הנכדים, לא כלום, אין שמחות יותר. על מילה. אתם יודעים כמה שותפים התפרקו בגלל מילה? הוא זרק מילה לא נכונה באמצע השולחן, העליב אותו, הוא פגע בו. אתם יודעים כמה אחים לא מדברים? אתם יודעים כמה משפחות התגרשו לגמרי? אין כלום יותר. בגלל הפה הזה. אני אומר לכם רבותיי, אני אומר את זה בכל המקומות שאני הולך.
הפה הזה הוא נועד רק לטוב. השם נתן לך אותו, תשתמש בו לטוב. חלילה אל תשתמש בו לדברים לא טובים. הוא נועד כדי לברך. נכון? הוא נועד גם לאכול, אבל חלילה לא לאכול בני אדם. חלילה. בדרך כלל יש מאחורי ספר תורה שאני מדבר, בבית כנסת. גם מאחורי הספר תורה יש מה? שני דברים שחוסמים אותו. יש פרוכת ויש תארון. גם מאחורי הלשון הזאת יש את השפתיים ויש את השיניים שחוסמים אותו. אני מבקש ממכם, התורה הזאת זה דבר עצום מאוד. ומה שהקראנו פה היום ולמדנו פה היום, הקדוש ברוך הוא כעס על הנחש רק בגלל דבר אחד. אומר לו, כל החיות אוכלות, הארי טורף, הזאב נוגס ולוקח לצד. נחש, מה איתך? אתה רק עוקץ. אחרי שעקצת, מה עלה? הוא אומר, אני רק עקצתי. ואומר, הקדוש ברוך הוא לנחש, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון רמייה. מה זה רמייה? רמייה. אני מעל הקדוש ברוך הוא. שאומרת הגמרא בערכין, במסכת ערכין, תדעו לכם, מי שמדבר לשון הרע חושב את עצמו מעל השם. אני לשוננו נגביר, מי אדון לנו? בגלל זה אני אומר לכם, אבותיי, מלב ולב אני מדבר. באתי לפה היום לשמחה מאוד גדולה, ענקית, סעודת הודיה, שבר השם מהכל לרפואת ירדנה שלנו. שם יתברך, יברך אותה בכל הברכות שבתורה. אני רוצה להגיד תודה רבה לילדים המקסימים שבאו ועשו את המאמץ והזמינו אותנו, ולכל מי שעזר ותמר ותמר פה לסעודה הקדושה הזאת, שירבו סעודות כאלה בכל עם ישראל. ואני מודה לכם מקרב לב ששמעתם אותי. אני באתי לפה קודם כל לחזק את עצמי, שכל אחד צריך בדבר הזה חיזוק. ואני תמיד אומר את זה, את מה שרבי ישראל מסלנטר אמר, הלוואי ואני אחזק קודם כל את עצמי, שזה מה שאני אומר גם על עצמי, הלוואי ואני אחזק את עצמי קודם, ואחרי זה נבוא וננסה לחזק את השאר. שקדוש ברוך הוא יברך את הקהל הקדוש הזה, ואת הקהל שצופה בנו גם בבית. ואנחנו מפה נאחל לירדנה שלנו, שוב פעם, בריאות איתנה, רפואה שלמה, שתזכי לראות בשמחת כל צאצאייך. הקדוש ברוך הוא יברך אותך ואת כל עם ישראל ואת כל מי שצריך רפואה בעם ישראל. ושנזכה לביאת גואל במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמו שעשתה פה המשפחה, וגם יכול להזמין אותנו גם לכל שמחה שהוא רוצה בעזרת השם. בטלפון 052-977-1033. קהל קדוש, אני מודה לכם. תמשיכו פה בשמחה. אנחנו מפה הולכים לעוד שיעור בעזרת השם. ושנזכה לביאת גואל צדק במהרה בימינו. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.